אבל אתה צריך להיות מספיק חכם כדי להמתין שהאבק ירד. כי הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים. ערפל זה אבק. חושך יכסה ארץ. יש חושך היום, רבותיי, חושך נורא והיום. חושך של כפירה. שונאי דת. מכחישי דת. מכחישי אלוקות. בר מינן, אנשים שהשם יצילנו עושים תוכניות על השם ועל משיחו. משלמים מיליארדים כדי לעקור תורה מישראל. שיבתם וקימתם הביטה אני מנגינתם. פשוט אין סוף. כמו היוונים שהחשיכו עיניים של ישראל בתורה. עוד פעם, להחשיך עיניים. וחושך על פני תהום, אלו היוונים שמחות יוון שהחשיכה עיניים של ישראל בתורה. למה משתמשים תמיד במילה אבק, חושך? חבר'ה, כי פשוט מאוד. אם אדם היה רואה באמת מה זה רוחניות, מה התכלית שלו, לא הייתה בחירה, הבחירה הייתה נעלמת מאיתנו. מי לא ירצה להגיע לשלמות שלו. אבל יוון מנסה להכשיר לך את האור הזה ולתת לך להבין ש... עזוב. תורה חס ושלום זה אנשים חשוכים, אנחנו נאורים. בעל תורה ומגלה על דרך החושך הכי גדול בעולם זה עשיו. זו יוון. אלה משקרים אותך. אלה לוקחים אותך בדיוק. אתם יודעים, אני אומר לכם, אני כל סיפור ששמעתי בילדותי, כשהתבגרתי הבנתי שכל סיפור יש בו מסר. אין סיפור בלי מסר. יש לך סיפור של כיפה אדומה, אז יש בו מסר, שכשהזאב אומר לך מה זה ומה זה ומה זה, אז תבין, זה יצר, הוא מנסה להראות לך כאילו אחד דואג, אבל לבלע אותך. יש מסר גם בפינוקיו. זוכרים את פינוקיו עם האף הארוך? אז היה שם את שמשון ויובב, שני המדרובים האלה, שהיו למעשה שני היצר הרע האמיתיים. היצר הרע בהתגלמותו. בוא ניקח אותך לעיר העצלנים. שם כל הזמן נחים. לא צריך לעבוד, לא צריך כלום. בוא ניקח אותך ונשתול את הכסף באדמת קסמים, יגדל לך כסף. מה כל הסיפור הזה? משקרים אותך. נותנים לך להבין שיום אתה מצב לא טוב, ותחיל לך מצב יותר טוב. ואחרי שאתה מגיע לשם, אתה רואה שאין מצב יותר גרוע לאיפה שלקחו אותך. גנבו אותך, גזלו אותך, שדדו אותך, פירקו לך את כל מה שהיה לך.